הילדים שלו אוהבים לספר שאנחנו יותר יקרים ב-20% והם לא מבינים למה. אז בואו נראה לכם, בואו נראה לכם למה. הייתם רוצים שהדבר הזה יישאר בתוך המעלית שלכם? איך תעשו את זה בפירוק החוזר? פה בכלל אין שום חומר, אין פה שום כביד ושום ספוג. פה יש משהו מאוד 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 דק, אפשר לראות מאוד מאוד דק, שלא 10 מילימטר. הכיסוי לא מגיע יפה, לא יושב יפה, וגם פה רואים כל מיני סקוטשים וצ'וקמקים שאף אחד לא היה רוצה בשימוש החוזר, שזה יהיה אצלו במעלית. רצפה. זאת רצפה שעולה 30 שקל למטר מרובע. כן? אפשר לראות שזה כבר מתחיל יקרה, וברגע שידחפו את זה עם עגלות כבדות, הדבר הזה ייכנס ככה וידחף, ויזרקו את זה מהר מהבחוצה. שלא נדבר על איך שזה נראה. עברנו לבניין ליד, זאת עבודה שלנו, נכון? זה עולה 20% יותר, צודקים. אבל שימו לב, תראו את הכרית, תראו את החיבורים המהירים, תראו כמה קל לשים ולפרק, אוקיי? רצפה, עריכים מיוחדים שאנחנו מייבאים מחול, אפשר לנסוע עליהם עם עגלות כבדות, מעבר לזה שהם נראים הרבה יותר טוב מהרצפה של ה-PVC. אי אפשר לדחוף אותם, אי אפשר לקלקל אותם, יש להם שיפוע מובנה כמו שצריך. אפשר לראות את החיבורים למעלה. אפשר לראות את הפינים למעלה, קל לשים ולפרק, וגם כשאנחנו עובדים עם מוטות זה אותו דבר, הפירוק והרכבה מהירים, אנחנו חושבים עליכם בשימוש החוזר, וזה ההבדל. אז אם מישהו חושב שלא שווה לשלם על זה 20% יותר, בסדר, כנראה שהוא לא הלקוח שלנו.